לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז ככה, לא מזמן חגגתי 20K באינסטוש. כולם שואלים אותי למה לא הכנת לנו כלום לכבוד ה-20K, והאמת שחשבתי על זה וזה ממש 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 לא בסדר. מפה לשם עכשיו זה קורה, והכנתי לכם עוגת אינסטגרם מטורפת שכל אחד יכול להכין בבית. המתכון הוא מתכון לפת שוקולד ללא גלוטן היסטרי, המתכון הקבוע שלי אגב, שאין לי מושג איך לא הכנתי אותו עד עכשיו כאן בערוץ. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים 200 גרם שוקולד מריר עם 120 גרם חמאה ונמיס במיקרו כדקה. נוסיף כפית תמצית או מחית וניל ונערבב לאיחוד. בשלב הזה נוסיף שתי כפות קקאו ושליש כוס סוכר, ושוב נערבב. נוסיף שלוש כפות קורנפלור ונמשיך בערבוב. ולסיום נוסיף שלוש ביצים בהדרגה ונערבב היטב. שימו לב, זה המרקם. נעביר לתבנית מרובעת בקוטר 20 וניישר את הבלילה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כרבע שעה. לאחר שהבראוניז יתקרר, נוסיף מעל גנש, שהכנתי מ-150 גרם שוקולד מריר ו-180 מיל שמנת מתוקה מומסים במיקרו. ניישר ונכניס למקרר עד להתייצבות. לקישוט ציירתי לוגו אינסטגרם על נייר אפייה, אפשר פשוט להדפיס ולהניח מתחת לנייר אפייה, אני עוברת על הקווים עם צמקאו שהמסתי במיקרו, והעברתי לסקית זילוף עם חור קטן. עושים את זה בסבלנות, ואם הצמקאו מתקשה אפשר להכניס את הסקית זילוף לקוס עם מים חמים, וזה ימס שוב בחזרה. נעביר את הלוגו למקרר. נחלץ את הפאג' בעזרת סכין דבולה במים חמים, וכדי ליצור צורה של אינסטגרם השתמשתי ברינג בקוטר 22, כמובן שלא חייב רינג, אפשר פשוט לחתוך עם סכין. ואת השאריות כמובן שתואמים. נוציא בזהירות את העיגול ונתחיל לקשט. אני משתמשת בסוכריות צבעוניות שמגיעות בגוון אחיד, יש אותן בכל חנות שמתמחה באפייה וגם בחנויות ימי הולדת וחד פעמי. פשוט יוצרת גוונים בעזרת הצבעים כחול, סגול, ורוד, כתום וצהוב. תראו כמה שזה פשוט. כמובן שהמתכון המלא והמפורט נמצא בתיבת המידע. נניח מעל את הלוגו של האינסטגרם שהכנו מראש. וטאדאם! אין, אני פשוט מאוהבת. וואו וואוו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 
תרשמו לי בתגובות באיזה צורה אתם הייתם עושים את הפאץ' שלכם, ונעבור למבחן הטעימה. המתכון שאני הכי אוהבת.